ויכוח עם הקראים. אני חושב שחשוב להבין שהסוגיה הזאת היא באמת סוגיה מאוד משמעותית, למרות שזה נראה לנו כאילו קראים, מן דחר שמי, איפה יש קראים היום, אני מתייחס אליהם בכלל, אבל באמת הקראים הם אסכולה בתוך עם ישראל, ויש להם גם אמירה מאוד מאוד חשובה, ואנחנו צריכים להתמודד איתה, ביחס לסמכות של תורה שבעל פה, וביחס לחשיבות של תורה שבעל פה בתוך התורה שלנו. כלומר, האם תורה שבעל פה היא באמת יסוד קריטי, ואיך שאנחנו מקבלים תורה, ועוד רגע אחר כך להיכנס לזה לעוד מקומות בתוך זה, לבין המחשבה שתורה שבעל פה היא... עוד פירוש. עוד פירוש. כמו שאמרנו היום, זה מקובל להגיד את זה, שמה שכתוב בתורה אני מקבל, אבל הפרשנות זה פרשנות, זה כל מיני אנשים אמרו, זה אז אנחנו בעמוד 49. אמר הכוזרי, כל מה שאמרת, זה סעיף ל"ח במאמר שלישי. אמר הכוזרי, כל מה שאמרת מחויב, כי התורה זרזה שתהיה תורה אחת ומשפט אחד. איך הוא יודע את זה? פסוק כזה בתורה. תורה אחת ומשפט אחד יהיה לכם. זאת אומרת, מגיע אנחנו מבינים שצריך תורה אחת, ולפי הקשיהם ירבו התורות, כפי הקש כל אחד מהם. ואפילו האחד לא יישאר על תורה אחת, כי בכל יום תראה לו דעה חדשה ויוסיף מדעו, ויפגוש מי שישיבהו בטענה ויחויב שיעתק בהעתק הדעה. כן, שלב ראשון, אם אנחנו רוצים תורה אחת, קראים ודאי זה לא יכול להיות תורה אחת. למה? כל אחד יש לו פירוש אחר. הם קוראים פסוק בתורה. כמו למשל פרשת שבוע שלנו עכשיו, פרשת כי תצא. כתוב שם, כי ייקח איש אישה. אז חז"ל דורשים לנו בזה דרשות, מה זה כי ייקח איש אישה? צריך לקוחים, שלושת דרכים האישה נקנה וכולי וכולי. בא הקראי, אומר כי ייקח איש אישה, צריך לקחת אותה, צריך להרים אותה. לקחת, כמו שלוקחים דברים. לוקח אותה, הנה יד שלו. בא הקראי השני, אומר לו, מה פתאום, חס ושלום, מה זה הברוטליות הזאת? מה זה השוביניזם הזה? כי ייקח, הכוונה ייקחנה בדברים. תגילה, כפר עלייך, נשמה טובה, אין כמוך בעולם. ואז היא נלקחת אליו. אבל אם ככה אז קשה, כי הם מספיק המשניות כדי לראות סתם שבת ראינו משנה בסוטה, משנה ראשונה, שחולקים האם צריך שני עדים לסתירה, או דחד, או על פי עצמו, יכולה תגיד מה, גם פה התורה למדה, או אפילו בדיוק בפסוקים. אמרתי לומד, אם כן, אז אם הוא לומד מהערכה, אז מה חכמים למדו מהמילה הזאת שהם לא סוברים כמו... גם יש דיוק בפסוקים, גם יש לימוד מהפסוקים בדיוק באותו אופן, וגם באותו אופן חולקים חכמים, טוב, זה לא אנחנו חולקים. שאלה טובה, עוד מעט הוא קצת התייחס לזה מכיוון מסוים. אני כן אגיד שבאופן כללי, גם כשיש לנו מחלוקת בדרשות הפסוקים, זה מחלוקת על פי כללי פסיקת ההלכה של תורה שבעל פה. היא לא לפי מה שבא לי. אז הבעיה של הקראים שאין להם כללים? לא רק, הם לא מקבלים את זה שיש כללים. הם מבחינתם מתייחסים לזה בלי כללים. אבל מה זה שונה, סליחה, יבוא אדם מחוץ. או אדם בחוץ, יגיד סליחה, אתה בוחר לך כלל איקס. הוא אומר רק לומר. מי אמר שצריך כללים? אוקיי, כאילו, הכל אתה יכול לשים בסוף על זה. זאת השאלה שבעצם הוא שואל אותו. האם הכללים הם משהו שהוא בלתי אין בתוך הדבר הזה שנקרא תורה? או האם הכללים הם... אתה החלטת שאתה לוקח, אני החלטתי שלא. לא, בפרק שאני אומר על הכללים, יש כללים שגם הקראים הסכימו שזה התורה שבכתב. לא, אין כללים. הקראים אומרים יש תורה שבכתב. נקודה. מכאן ואילך? יפה, בתוך התורה שבכתב יש לך כללים מסוימים. הם לא מפורשים לגמרי, אבל יש כללים מסוימים, נכון? אחרת אין תורה, כן. מה? אחרת אין תורה. אחרת אין תורה. עכשיו, אתה מוכר לפענח את זה שעל הכללים של התורה... לא, לא, פה אני לא מסכים אותך, כלומר. הקראים אומרים, יש תורה שבכתב. זהו, אין כללים איתם. זה בדיוק מה שהוא אומר. הוא אומר, לא רק שאין כללים, הקראי בעצמו, גם לצורך העניין הקראי הזה, היום הוא אומר, כי ייקח איש אישה זה א', מחר הוא קם בבוקר על צד שמאל, הוא אומר, לא, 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 בעצם לא, אני חושב אחר. כי ייקח איש אישה זה ב'. אבל זה אנשים רציונליים, אני לא מצליח להבין את זה. ואז מה? ואז מה זה הטענה הזאת? זה בעצם שומט את כל הקרקע מתחת לכל מה שכתוב בתורה. אם אתה עושה בעצם מה שאתה רוצה, אז אין תורה. למה אין תורה? כי אפשר לפרש את התורה איך שרוצים. מה, זה לא ברור? מי שאומר שאין כללים, זה לא ברור לו? שהוא יכול לעשות מה שהוא רוצה ולהפיל את זה על התורה? כשכתוב בתורה, למשל, זאת החיה אשר תאכל.
משמע שיש החיה, וכתוב שם איזה חיה לאכול. אז אתה מבין שאתה יכול לאכול אותה. את זה כן ואת זה לא. יש עוד אפשרות להבין את זה אחרת. אם אין תורה שבעל פה, אז כל אחד יפרש לעצמו מה זה החיה הזאת. לא, אוקיי, זה משהו אחר. אבל אמרנו שיש חיה שאני אוכל, אתה מסכים. סנפיר קסקצת, בואו אני אפרש מה זה סנפיר, אתה תפרש מה זה קסקצת. מצוין, בסדר. אין תורה. אבל איך הם לא מבינים את זה? אבל זה כי אתה נולדת למציאות שיש תורה שבעל פה. אם אין תורה ואתה עושה מה שאתה רוצה, אתה נולדת למציאות כזאת, בשביל זה קשה לך להכיר מציאות אחרת. אני לא באדם, אני רק מנסה לא שקשה לי להכיר במציאות אחרת, אני אומר אין מציאות אחרת. כי אתה לא מכיר מציאות אחרת. לא כי אני לא מכיר, כי אני אומר אין, רק בשכל, אין. אין, זה מה שאני שואל, איך יכול להיות שהם אנשים אינטליגנטים ולא מבינים את זה שהם? מה לעזר זה קשר חלק? מה אני מפספס פה משהו, זה מה שאני אומר, אני מפספס משהו, לא יכול להיות. מה שהוא רוצה זה לא סבל גם לא יכול להיות שזאת הטענה והיא כל כך פשוטה. רגע, אני רוצה להגיד באופן פשוט. המציאות של החיים שלנו היום מוכיחה את זה. זה מה שקורה היום במדינת ישראל. שמה? בדיוק בדוגמה שעדי אמר, ביחס לחוקים אפילו. בג"ץ הוא... מגיע הגוף, מגיע שופט בית משפט עליון, ואומר, אני מבין, אני הבנתי את זה. עכשיו המחוקק, שהוא זה שחוקק את החוקים, למה אתה לא שולח עוד פעם לשאול את המחוקק מה הוא חושב? אתה לא שואל. אתה אומר, לא, אני הבנתי. ככה צריך להבין את זה. הבג"ץ הם הקראים של ימין, ממש. הוא כאילו אומר, קיבלתי את התורה הזאת שנקראת החוקים. אני עכשיו מבין, מפרש אותה כשאני רוצה לפרש אותה. ובג"ץ, השופטי בג"ץ, הם מאמינים שהם עובדים על פי החוק? כן. או שהם חושבים, או שהם חושבים שכולם, אין תורה. הם חושבים שאין תורה. זה מה שאני אומר. לא יכול להיות שהם אומרים, יש תורה, אבל אין כללים. הם אומרים אין תורה, זה אני יכול להבין. אם תשאל אותו עכשיו, קח אותו לפינה. לא אני אקח אותו לפינה, מה הוא חושב עם עצמו? תקטין לו רגע את האגו. ותשאל אותו, האם אתה מאמין בדמוקרטיה שיש בה איזונים? הוא יגיד לי, יש פה אחר. אני מאמין. אני מאמין שהמערכת המחוקקת צריכה לחוקק ככה, אבל התפקיד שלי זה לעזור לה להבין מה היא רוצה באמת. וזה מה שהוא באמת חושב? אחרת הוא היה... אחרת מה? אחרת הוא היה אחד שלא מאמין בדמוקרטיה, אלא חושב שהוא יותר חכם מהעם הנבער. אני חושב שאתה עושה את זה פשוט מדי. שופטי העליון לא באמת מעריכים את הדמוקרטיה. זה שיש כאלה ויש כאלה זה ודאי, אבל אני חושב שה... איך הם יכולים לא להעריך אותם? מה? לא מעניין אותם, המילה הזאת, זה מוכח ביניהם הדמוקרטיה, שהעם יגיד להם מה לעשות. אתה עושה לעצמך את החיים כאלה מדי, כי אתה עושה אותם שטוחים. אני חושב שהם יותר עמוקים מזה, הם יותר מתוחכמים מזה. הם מתוחכמים, הם יביאו את זה בצורה, הם מתוחכמים כלפי חוץ, הם מתוחכמים כלפי פנים. הם באמת מאמינים כלפי עצמם בפנים, בזה שהמערכת הזאת היא טובה. זה טוב שיש מערכת שמורכבת מחוקקת, שופטת ומבצעת. זה טוב, וזה מאזן. אלא מה? השאלה היא איך זה צריך להתאזן. אתה אומר, בוא נלך על פי דעת רבי מאיר, רבי שמעון, רבי יהודה. הוא אומר לך, למה? בוא נלך על פי מה שאני מבין. למה על פי מה שאני מבין? כי אני מבין הכי טוב. לפי מה שהרב אומר עכשיו, יושבים שם אנשים מטומטמים. הפוך, אני חושב שהם מאוד חכמים. הם מאוד חכמים. לא, הם מאוד חכמים. והדמוקרטיה והחוקים לא מעניינים אותם, והם יודעים את זה והם עושים את זה במודע. הם מאוד חכמים באידיאולוגיה, כי הם עכשיו רוצים להסביר. הם יסבירו מה שהם רוצים, אבל הם יודעים, דמוקרטיה בשבילם היא ככלי משחק. אז לשיטתך מה שאמרת עכשיו, אני שנייה מחזיר אותנו לקראים, לשיטתך מה שהסברת... שהם לא מאמינים, שהתורה בשבילם זה סתם. אוקיי. יאללה, יש תורה, אז יכול להיות אני התורה. יכול להיות שאפשר להסביר את הקראים באופן הזה. אתה שואל, הם לא באמת מאמינים בתורה. השאלה שאתה שואל בעומק היא בעצם, למה הקראים צריכים את התורה? לכאורה, שעשו מה שהם רוצים, למה לתלות את זה בתורה? למה חייב להלביש את זה על התורה? אולי זה עוזר להם למשוך את ההמון אולי, כאילו להצדיק את עצמם במשהו, אבל הם לא באמת צריכים את התורה. ומשליצה. לא, למה, הם המציאים משהו חדש, כאילו, מה הבעיה כבר? כאילו, היו כאלה שהמציאו. הם משליצה, כי כל אחד מסביר בזה מה שהוא רוצה. לא, הם כנראה מאמינים בזה באמת, כאילו, מה שכתוב. לא, הם לא אנשים טיפשים אבל. הם לא אנשים טיפשים, היו מאמצים איזה משהו שיותר מתאים להם, כאילו, שיותר קל לשחק איתו. לא, אבל היה שלא הכי מוסלמים, כל הסיפורים האלה, שהמציאו את הדברים הכי נרשות. מה שאידן אומר זה נכון, אידן אומר נקודה, באמת, אז מה, למה הקראים צריכים תורה? כי הם כן רוצים איזושהי מסגרת וחבורה. עכשיו אתה אומר, המסגרת הזאת היא מאוד רחבה, כי כל אחד יכול לקחת את זה. אני לא מסכים עם זה. אבל זה הם לא צריכים שום מסגרת. זה כלי בשבילם לשלוט. זאת אומרת, למשוך אנשים שכן מאמינים בתורה.
אנחנו לא מכירים קראי אותנטי, אז אנחנו לא יודעים... לא, אם אנחנו משווים אותם לשופטי העליון, הם משתמשים בחוקים האלה, בדמוקרטיה הזאת. הם לא באמת מאמינים לעצמם שהם... אבל זה לא נכון. הם הדמוקרטים הגדולים. אבל זה לא נכון, כי פה אתה מדבר על שליטה ועל כוח... זה מה שהם רוצים. לא בטוח. אין הסבר אחר. אני לא מדבר על שופטי... זה לא מעניין אותי עכשיו שופטי בני... זה אותו דבר. זה לא אותו דבר. בוא נחזיר את זה לקראים הקלאסיים. בקראים הקלאסיים הם לא היו מחויבים לתורה, נכון. וגם אין להם אינטרס עכשיו למשוך את כולם החוצה מהתורה. מה כן? כן, יש מקום שבו תורה מהווה בשבילם איזושהי נקודת חיבור למשהו שהם רואים אותו כגבוה יותר. והוא מאוד רחב, ואתה צודק שהוא יכול להיות אפילו לא הגיוני, אבל אני מעדיף לשמור על נקודת החיבור הרחבה הזאת. אני אתן לכם דוגמה, בדיוק היום קראתי איזה כתבה כזאת. שוב, זה מעמיד אותה במצב מאוד טיפשי. היום קראתי, יש איזה חבורת חבר'ה יוצא דור, נקראו לעצמם דור אחד וחצי יוצא ברית המועצות. כלומר, הם כאילו, הסבא וסבתא שלהם נולדו שם, ההורים שלהם גם נולדו ועלו, והם חלקם כבר נולדו בארץ, חלקם עוד נולדו, היו שם שהם ילדו ילדים קטנים. ועכשיו הם יקידו משהו שקוראים לו הבריגדה העממית, או משהו החברתית, משהו כזה. הם הולכים למרוד בזה שהרבנות אומרת להם שצריך לעשות ברור יהדות. והם אומרים, מה אתה עניין? למשל יש שם איזה אחת, היא אומרת, מה אתה עניין? היא אומרת, 30 שנה אני גרה פה, חיה פה בתור יהודיה. מה, לא יהודיה? וההורים שלי מספרים שהם מסרו את הנפש ברוסיה על זה שהם יהיו יהודים, אז הם לא יהודים. עכשיו, היא טוענת לכאורה, טענה הגיונית. אלא מה? עכשיו, מה אני אומר למה לטענה הזאת? מה הגיוני בזה אם אני אשב? טענה רגשית. 30 שנה ושב, אני אעשה קוקוריקו בחמש בבוקר. כי היא אומרת, מה זה הנדון? אתה רוצה להגיד... מה הקשר? התשובה היא לא... לאיראקים ולמרוקאים, עשו בירוי יהדות. אבל זה לא אותה מציאות. זה לא אותה מציאות. לכולם עשו כן, עשו לכולם. כן? אבל לא, זה סתם פרט טכני שאף אחד לא מוכן לשים לב. אבל מה שעדי אומר, וזה נכון, התשובה היא כן, אם תקרקר כמו תרנגול 30 שנה, אתה תהיה תרנגול? למה אתה מגדיר תרנגול בתור חיה כזאת שתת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 ת
הולנדי הוא, זה גאולנדי. עזבו, אל תלכו את זה לקצה, חכו רגע את זה שאתם הולכים לקצה. בואו נלך על הפשוט. הם אומרים, מה ההגדרה של יהודי? ההגדרה של יהודי, זה מה שלי בא להגדיר שזה יהודי. למה אתם מחליטים שלהגדיר יהודי זה משהו אחר? אז לא צריך תורה. צריך. למה? הראיה שאני רוצה להגדיר את עצמי כיהודי. זה נקודה. מה כל כך חשוב להם? זה דבר אגב, זה נקודה עמוקה ונפלאה. זה שזה נדלק להם, הם אומרים, גם אנחנו יהודים, למה אתה אומר שאני? נפלא, ברוך השם, טוב שזה דוקר אותם. אבל אם הם לא יהודים זה לא נפלא. זה טוב, זה ודאי זרע ישראל. ודאי יש להם איזה דם יהודי במערכת, ויש לנו רצון שהם יהיו חלק מעם ישראל. בזרע ישראל יש לנו אינטרס. מה זאת אומרת? למה יש לי זאת אומרת? כן, כן, לא, לא, כאילו מה זה, אין לי מה פונקציונרים. לא, קודם כל כתוב בפוסקים שמי שנולד לאבא יהודי, גם אמא שלו יהודי, יש לנו עניין שהוא יהודי. למה? דוגמאות חיות לזה ב... למה? בסדר, אבל למה? לא, יש לנו... כי זה אומר שיש שם... יאללה מיוחד בזה. כן, זה אומר שיש שם איזושהי שייכות לעם ישראל. אבל בסדר, זו עוד סוגיה, אבל עכשיו הם באים וטוענים טענה, וזו בדיוק טענה קראית כזאת. הם באים וטוענים טענה, הם אומרים, למה אתם, האורתודוקסים, אתם חכמי תורה שבעל פה, מגדירים מה זה יהודי? למה שלא אני אגדיר מה זה יהודי? אז סוקר אומר להם, רגע, מה זאת אומרת אתם תגדירו מה זה יהודי? אבל יש תורה, לא? נכון, יש תורה. אני גם איתך עם התורה. התורה הגדירה איפשהו מה זה יהודי? לא. אז מה הקשר? יש איזשהו מעגל מאוד מאוד רחב, מאוד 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 רחב, שבו אנחנו קשורים אליך, וזה שזה התורה. אתה רוצה להיות דוס חשוך עם כל הפרימיטיביות שלך, ועם כל הלכות שחיטה והלכות תפילים, זה טענה אמוציונלית. זה אנשים שגרו, אנשים שעשו צבא, אני מבין, זה טענה אמוציונלית. לא רק אמוציונלית, אתה מסתכל. אני אומר, יש בזה צד אמוציונלי, ויש בזה גם צד שבו הם, זה ממש הקראים והפוסט-מודרני פה מתחברים ביחד, הם טוענים טענת עומק שאומרת, הניסיון שלך להגיד שתורה מוגדרת דווקא באופן כזה, זה לא מקובל עליה. ועידן אומר, הוא אומר, הוא לוקח את זה דרך, הוא אומר, וגם כשאתה בוחר בחכמי ישראל ובתורה שבעל פה, אתה בעצם מגדיר, אתה קראי מסוג אחר, אתה פשוט קראי X ולא קראי Y. אם אני מגדיר את חכמי ישראל, כן, אתה בחר את השם, הסמכות, מי אמר? אולי אני הסמכות. לא, לא כסמכות. סמכות זה משהו אחד. אם אני מגדיר את חכמי ישראל כמחליטים באמת, שקובעים מעצמם, מראשם, אז זה נכון, זה אותו דבר. זה כל ההבדל, כאילו, מה הקדוש ברוך הוא רוצה? בדיוק.
כלומר, וזו התשובה למה שאתה שואל. הבחירה שלנו בתורה שבעל פה היא לא בגלל שזה נראה לנו יותר הגיוני. בגלל שזה סט הכללים שהחלטנו לאמץ אותם. כי זה מה שאמר משה רבנו? זה משה רבנו. כשהתורה ניתנת בהר סיני, ניתנת עם זה, בלתי. אז איך זה מסבר? שיש שבעים פנים בתורה, יש בית שמאי ובית הלל. אם יש תורה אחת ויש, אמור להיות, וזה מה שהיה, לפני בית שמאי ובית הלל, לא? לפני כל המחלוקות, היה תורה אחת. לא, רגע, רגע. וכל היה, כולם היה הולך לפי... רגע, רגע, דבר חשוב. גם לפני בית שמאי ובית הלל, ככה הרמב"ם מתאר את זה, תמיד היו מחלוקות בתוך עם ישראל. ההבדל היחיד היה בהכרעה המעשית. כלומר, האם יכול להיות שפלוני הבין את התורה X ופלוני הבין את התורה Y? בבית דין של יהושע בינון. האם יכול להיות שישב שם חכם אחד שהבין ככה וחכם אחר שהבין ככה ושניהם פגשו את משה רבן? והוא אמר, לא נכון, אני הבנתי את משה ככה. והוא אמר, לא, אני הבנתי אותו ככה. האם יכול להיות שבטח שהיה? אבל ברגע שאתה אומר את זה, יש פלוני שהבין את משה רבן ככה. פלוני שהבין את משה רבן ככה, אז יש קראי שהבין את התורה ככה. רגע. פה הצוקר אומר לך, לא, התורה אומרת בעצמה. הם לא מביאים את דעתם. התורה אומרת בעצמה בפרשת השבוע שעבר. אתה לא חייב להבין את דעתם, גם אני לא מבין הרבה דברים בהלכה. לא, אבל התורה אומרת בעצמה בשבוע שעבר, כמו שקראנו. כתוב שם, כי יהיה לכם, כי יפלא ממך דבר, בין דם לדם, בין דין לדין, ובין נגע לנגע, דברי יריות ולשעריך, וקמת ועלית לכהנים, הלוויים, ולשופט אשר יהיה בימים ההם. ודרשת, והגידו לך את דבר המשפט. חז"ל שם דורשים כל מיני דרשות, מה זה ודרשת, מה זה והגידו לך וכו' וכו'. על פי התורה אשר יראו לך ועל משפט אשר אמרו לך תעשה לו, תעשו מן הדבר שיגידו לך ימין ושמאל. בסדר? אז התורה מכוונת אותך לזה שאתה הולך אליהם, ולא שכשאתה מגיע אליהם אז הם תיק אומר לך, זה דבר השם על פי נבואה. אומרת, נראה קצת איך הרבי דהיו מתייחס לזה. לא על פי הנבואה, אלא יש להם את הכוח שלהם לדון, הם דנים בסוגיה. הם מפרידים, מבחינים בין דם לדם, בין נגע לנגע, בין דין לדין. ויכול להיות ש-X יגיד ככה ו-X יגיד ככה, אבל בסוף ההכרעה הנתונה להם, להכריע בדין. זה מה שהקדוש ברוך הוא רצה. הדין זה אומר מה משה התכוון. שזה מתגלה למפרע שזה משה רבנו התכוון. עדיין קשה, סליחה. קשה כי אתה רוצה משהו מאוד רדוד. אתה אומר, אני רוצה כל השם חורז. לא. כל הזמן אני רוצה שאני אתגלה את השם. אתה התחלת מנקודה וככה התחלנו את הנקודה, אני רק בשביל להבין, כן? סליחה שאני זה... התחלנו מנקודה שיש לנו תורה שירדה מהשמיים ויש לה משמעות מסוימת. עכשיו, התורה הזאת היא לא מפורטת, נכון? ולכן יש לנו את חכמי ישראל שבאים ומסבירים לנו מה השם יתברך רצה בתוך התורה. עד פה מובן, נכון? עכשיו, אתה רוצה להגיד, שמע, השם יתברך רוצה גם את בית הלל וגם את בית שמאי. הוא רוצה את שניהם. אז למה לא רוצה את הקראי? הוא לא עובד לפי הכללים של התורה שבעל פה. מי אמר אבל? אנחנו החלטנו שאנחנו רוצים תורה שבעל פה. נכון. מי אמר? איזה רשום שצריך תורה שבעל פה? אנחנו זה משה רבנו. אנחנו צאצאיו של משה רבנו במובן הרוחני של זה, שקיבלנו את הדרך שבו משה רבנו קיבל את התורה. כן, אבל זה... אם היית אומר... כשהתורה אומרת, וקמת ועלית אל השופט אשר יהיה בימים ההם, מה היא רוצה? למה התורה לא אומרת, אתה לא צריך שופט אשר יהיה בימים ההם? על פי אשר הוא יאמר לך משה, תעשה. אין שופט, יש משה. אבל מה יש פה אחת, שופט אחד. יש בסוף מישהו אחד שנותן קו. היום בימינו, האשכנזי עושה ככה, הספרדי עושה ככה, התימני עושה ככה. למה זה עוד בימינו? זה תורה של ימינו, מה זה תורה של... בוא נבנה פה את הבניין נכון. חכה עם ימינו. ימינו זו עוד סוגיה שצריך להבין איך הגענו אליה. אבל בימות משה רבנו, אין בעיה, למה התורה אומרת מי ימות משה רבנו זה בסדר, ואני יכול להבין את הטענה הזאת, ואני מתחבר לטענה הזאת, שנכון, יכול להיות שבשם יש שתי הבנות, בסדר, יש הבנה אחת מסוימת שאליה אתה מתחבר, אבל למה? כי שם זה באמת ירד מהשם, שם באמת היה מקור אחד, מי אמר שאין פה טלפון שבור? מי אמר שבחכם ה-300 יש הדרכה גם אם יש טלפון שבור. מה? איך להגיע לרצון השם, יש הדרכה. השאלה באמת, הבעיה היחידה עכשיו שעולה לי לראש, זה שאנחנו, יש תורה שבעל פה, ואנחנו יודעים את זה מתוך התורה שבעל פה, זאת אומרת שמלכתחילה אנחנו חייבים להאמין בתורה שבעל פה, בשביל לדעת שיש תורה שבעל פה, ויש להיות מחויבים לה. גם על תורה שבכתב. איך אתה יודע? גם על תורה שבכתב, כן, נכון. זה מה שהלל הזקן אומר לגר הזה שבא להתגייר אצלו, על מנת שתלמדני את כל התורה לרגל אחת. אומר לו,
סליחה, מה שאתה יודע, תורה שבכתב בלי תורה שבעל פה. אין, אין אופציה. אחרת אין כלום. אין, בלי, בלי שיש לך, בלי שיש לך אמון בדבר הזה שנקרא משה רבנו, ובימינו בהשם ומשה עבדו, זה לא יעבוד. שום דבר לא יעבוד, אי אפשר ללמוד את התורה בלי שיש מסורת, זה כל מה שמדבר עליו כל הזמן, הכל, זה אחד היסודות של הספר. עכשיו השבוע אני אומר לי שלאורך הגלויות, הגלות והגלויות, נכון, כי התשופר, לא קריאת שופר, לא יודעים בכלל מה טובה לדבר הזה, נכון? אבל שוב, בלי המסורת הזאת, אין, היא לא מתחיל בכלל. כי אתה קורא עכשיו את המילה בראשית ברא אלוקים, אני יכול להגיד לך, בכלל כתוב כאן בראשית, כתוב כאן צ'לדולו. נו, זה התיקון שעשו ב... תרגום השבעים, שלא יגיד שבראשית ברא את אלוקים לסלום, כן? כן? בראשית ברא אלוקים. אלוקים ברא בראשית, אני יודע מה שאתה. זה בדיוק, זה ההוכחה הכי חזקה למקום הזה, שבו אין לתורה תוקף בלי שיש לי אמון בתהליך הזה שהקדוש ברוך הוא מתגלה. לכן, למה מתן תורה היא האירוע כל כך חשוב לעם ישראל? למה אנחנו אומרים שאנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים, כמו שהוא הסביר לנו פה, שהקשר הזה והגילוי הזה שהשם יתברך בא לעולם ואומר לנו ויוצר את החיבור בינינו לבינו, הוא הכי משמעותי פה בסיפור, הוא הכי חשוב, יותר מכל שאר הפרטים, כי הוא מתחיל את הנקודת מוצא שממנה אני יכול להתחיל בכלל להבין שיש דבר כזה תורה ויש דבר כזה תורה שבעל פה. אז אנחנו חוזרים לזה, אז אם זה כל כך פשוט, וזה באמת נשמע די פשוט, אז איך לא כולם מבינים את זה בעצם? איך כאלה לוקחים רק את התורה שבכתב, באמת ש... בסוף, בסוף, יש נקודה שאתה צודק, שזה לא... אני חייב להגיד שזה לא הגיוני בסוף. אחרת היינו קראים בהם, כמו שעידן רוצה כל הזמן למשוך אותנו לשם. אבל... חס ושלום, אני רק רוצה למשוך אותנו לכיוון השני, אבל צריך לחזק את הצד השני. רוצה להוכיח שאנחנו לא קראים, איך שאנחנו עברנו דרך הקראים. בסוף, יש איזה מקום שבאמת זה לא הגיוני. באמת, באמת, אם אנחנו, שוב, אם אני חוזר לדוגמה של מה שאמרנו מקודם על... זה הרצון בשליטה. אלה שרוצים להוכיח שהם יהודים, בסוף, הם רוצים לעשות מה שבא להם. הם לא באמת רוצים להיות נאמנים לתורה. אבל הם רוצים, כן, באיזשהו אחוז, להכניס את זה פנים. להגיד, אנחנו גם וגם. ובעצם אנחנו מגלים שזה לא רעיון חדש. הנה, זה רעיון משהו. קורח. כן, ועוד דוגמאות רבות. והנה עכשיו הקראים, וזה מה שאומרנו פה על הקראים של... הוא אומר, הקראי, הוא קם בעצמו, בתוך עצמו הוא כבר יש לו מחלוקות. יום אחד הוא קראי א', קם בבוקר, אומר לעצמו, הסבר של הפסוק הזה הוא ככה, אותו קראי קם בבוקר אחר, קראי ב', הוא אומר לעצמו, לא, בעצם אני חושב אחרת. אז איך היהדות שלך נראית? אז מה שרבי יהודה הלוי רוצה להגיד לנו פה, זה שכשהתורה אומרת, תורה אחת ומשפט אחד יהיה לכם, היא רוצה להגיד שיש איזה ציר קבוע שדרכו התורה הולכת. ואגב, אני בסוגריים אומר, יש מה להאריך בזה להיכנס לזה, אבל גם כשאני מדבר על כל המחלוקות בין האשכנזים לספרדים לתימנים וכל תלך הכי רחוק שאתה רוצה עם כל המחלוקות. בסוף, כולם שומרים שבת, כולם שומרים שבת. המחלוקות יהיו בדיני בישול, בלח, בישול, בכלל בישול בלח, המחלוקת תהיה בדיני תוכן לקראת הסעודה, המחלוקת תהיה בהלכות תפילין, אם לכתוב את הפרשייה בדיוק כך או בדיוק כך, אבל כולם ישמרו שבת, כולם יניחו תפילין, כולם ישמרו טהרה, כולם ישמרו כשרות. המצוות ככללותם הן זהות לחלוטין בכל עם ישראל, למרות המחלוקות העצומות והגדולות שיש להן נפקא מינות אדירות. עדיין, כולם יכולים אותה מצוות. כלל העיקרי נשמע. אם זה לא הגיוני, אז יש מיליונים של רפורמים. כמה יש מארצות הברית באירופה? אני לא מבין, לא מצליח להשמיע. יש לי תשובה פשוטה מאוד. הרבה יותר קל. לא? זה לא קל, אבל אם זה לא הגיוני, זה לא הגיוני, למה היא צריכה להיות? תשובה מאוד מאוד פשוטה. תשובה מאוד פשוטה, יש היום בעולם מיליארדים של אנשים שחיים, חיים, ומבוכה לא בריא. אוכלים אוכל שבת לא טוב להם. מיליארדים. יש כאן? בוא. אם זה כל כך ברור, אז למה הם עושים את זה? עכשיו עזוב, בואו נמקד את זה יותר. יש לך, לא יודע, מיליון, מאות מיליונים או מיליארדים של אנשים שמעשנים בעולם. אין רופא היום שחושב שזה בריא לעשן. בסדר? אין היום מישהו שחושב שזה בריא לעשן. בא אליך הרופא ואומר לך, תשמע, המצב שלך, אתה לקראת, זהו. העסק מתקרב לקצה, תעצור. אחי, לא יכול להפסיק, לא יכול. נכון. חייב להמשיך. מה, אתה גנוב? למה הוא עושה את זה? כי הוא מכור. הוא מכור, או יותר, אפילו לפני המכור, הוא לא יכול, אין לו כוח כזה בנפש של להתגבר ולהשקיע בזה, זה נקודת חשיבת עומק.
רוב הדתות בעולם ורוב התנועות בעולם הן עובדות על המונים, שהם, כן, אמנם זה משפט שאני אמר לרעתנו, אבל אף על פי כן, האופיום להמונים, נכון? רוב האנשים, רוב בני אדם בעולם, לא עוסקים בלחקור לעומק ולהבין מה הם עושים בחיים, והם פשוט זורמים. ואז זה משהו מהיר להם ומתחשק להם ונחמד להם. עכשיו יש קהילה רפורמית ליד הבית שלך, ואתה יודע שבקהילה הזאת תקבל תמיכה קהילתית, ואתה תהיה עם עוד אנשים, וגם אין שם יותר מדי מגבלות, מה אומרים לך בסך הכל? תבוא בשבת חצי שעה, תשב בבית, תבוא עם אוטו, כן? תשב בבית כנסת ליד אשתך, תסתכל על איזה מופע נחמד של איזה... איך קוראים לזה? יש לזה שם לחזן שם... לא זוכר, יש להם איזה שם כזה לחזן. קנטור? מה? קנטור? לא, קנטור זה כבר יותר... יש איזה... לא זוכר, לא משנה. ותהנה מאחר. יש קוגל אחר כך. יש קוגל, יש תחרות קוגל גם. אני חושב את הקוגל הכי טוב, ואז בא מוחמד. שנשוי מוחמד שנשוי לאסתר, מביא לך קוגל בטעם מזרח תיכוני, באיגור, לא, הפוך, צריך איזה סבטלנה שנשואה ליהודה, ומביאה לך איזה קוגל מזרח אירופאי. לא, זה נשמע, צריך לזלזל בי. יש שם אנשים שיושבים, קודם כל, צריך סתם להבין. יושבים כבד. לא, מאיפה שאנשים התחילו שם, היו שם סברות, כן, אנשים ש... כתבו... מזמן. רגע, לא שם, כבר עברו שלושה דורות מאז זה. בסדר, השאלה היא סתם, אתה רואה, הוא נהיה איזה הרבה, whatever, אני יודע. הרבה נעימה. כן. זה מה שאני אומר, ככל שהם יותר אינטליגנטים, לא יכול להיות שהם מאמינים לעצמם. נו, אז זאת שאלה, זאת הקושייה, נו, יש שם אנשים, הם לא סתומים. בואי סי, אני אגיד לכם משהו, אתם שוכחים שכשבן אדם נמצא בתוך קונספציה, הוא יעשה הכל לשמור על הקונספציה שלו. שאגב, את אותה טענה טוענים כלפינו, כן? נכון. אבל הם נמצאים, כשהוא עכשיו בנה לעצמו צורת חיים, עם השקפת עולם, עם המון המון דברים בתוכה, הוא יעשה הכל כדי לשמר את זה. הוא יסביר את כל, כמו שהנצרות, כשמדינת ישראל קמה, היא עשתה שמיניות באוויר כדי להסביר למה זה לא סותר את כל ההבנה שלהם עד היום. לקח להם הרבה שנים לצאת מזה ולהבין שאין להם רע, אלא להודות בזה שיש טעות. אבל הם מבחינתם, עשו הרבה, לא, זה לא נקרא, זה לא נחשב, זה לא ככה, זה לא ככה. ברור שבן אדם שנמצא בתוך תפיסה כזאת, אז הוא יגיד, יסביר לך למה מה שהוא אומר זה הכי הגיוני, עכשיו תגיד, יש חורים, אתה לא הבנת על זה. אני רואה שאתה לא, אתה לא, לא התבוננת בשיטה שלנו, אם היית עומדת שיטה שלנו. ממש כמו הניווטים בצבא, ממש. אומרים, זה ממש, לנוס את השטח זה ממש זה. ברור, זה פשוט, פוקחה זה כמה פעמים זה קורה. זה הכיפה, פה, אני פה, זה ה... כמה פעמים זה קורה בתוך המציאות של החיים שלנו. כמה פעמים זה קורה עכשיו, מציאות פוליטית לנגד עינינו, כן, היא מתרחשת, מגיע, יש עכשיו דיונים על הסכם אוסלו. האם הסכם, ראיתי איזה דיון כזה, מישהו טוען, הטענה פשוטה היא שהסכם אוסלו גרם ל-1450 הרוגים. זהו? בטווח השנים הרלוונטי. אז מישהו אומר לו, מי אמר שזה הסכם אוסלו? אם לא היה הסכם אוסלו, היה הרבה יותר גרוע. בגלל הסכם אוסלו יש רק 1400, אחרת היה עד, אז הוא אומר לו, אבל הנתון הוא שעד תחילת ההסכם, היו בתקופה, אם אנחנו לוקחים 10 שנים לפני ואת ה-10 שנים שאחרי, ב-10 שנים שלפני היו 200 ומשהו, ופה 1450, קפיצה של מאות אחוזים. זה לא קשור לזה, אתה לא מבין, המציאות בשטח השתנתה, תנאי השטח זה. עכשיו, תיאורטית, אם אתה שנייה מקשיב לו, יכול להיות שהוא יכול להסביר את עצמו בהיגיון. אז ברור, זה לא גן, עכשיו הוא יצא, יעשה הכל כדי לשמר את הקונספציה הזאת, כדי לא להגיד לך, תשמע, תהייתי. באמת זה לא היה דרך נכון, באמת היה צריך דרך אחרת. התנתקות. אני זוכר באוזניי שמעתי את המשפטים האלה. אם יראו כדור אחד, רקטה אחת על אשקלון, אנחנו מוחקים את עזה. אחד, שתיים, שלוש, 22,000, 23,000. אבל גם... עדיין אומר את הגילה. עכשיו מה, תלך לבן אדם הזה, תגיד לו, תגיד לי, אתה היית באותם ימים רמטכ"ל, אתה היית באותם ימים שר הביטחון, אתה היית באותם ימים... איפה ההבטחות? טעיתם או לא טעית? זה היה נכון לצאת מעזה? ברור שזה היה נכון. אתה יודע כמה חיילים נהרגו לנו שם? מאמי, אתה יודע כמה חיילים נהרגו לנו מאז שיצאנו משם? רק במבצעים שהיינו צריכים לעשות שם ובכל הפעילויות מסביב ובכל הזה? לא, זה ברור שזה היה נכון. בן אדם שבוי בקונספציה הזאת, והוא ישמר את הקונספציה הזאת עד הסוף. אין, הוא היה נכון לדבר על זה. גם לכאורה זה הכי לא הגיוני שיש בעולם. ולא רק זה, שהוא באמת ובתמים חושב שאתה לא הגיוני. שאתה חושב איזו מחשבה הזויה כזאת שאתה צריך להישאר בעזה, מה, איפה הבאת את הרעיון הזה? עוד מעט תגיד לי... מגבילים עוד, אומרים, ומה, היית חוזר לשם היום? אחרי כמה שקרה שם, היית חוזר לשם היום? עוד מעט תגיד לי שגם מלבנון לא היה צריך לצאת.
תפגע. אתם קולוניאלים, אתם קולוניאליסטים, אתם אוהבים שטחים, אוהבים להחזיק עוד אדמות. כן, ואתם, וזה הקטע שלכם. ואין לזה שום הצדקה במציאות. ובן אדם שבוי בתוך הקונספציה הזאת, הוא לא יכול להשתחרר. זה בדיוק אותו מקום. עכשיו, החידוש אצל הקראי, אגב, זה מעניין. החידוש אצל הקראי זה שאומנם הוא שבוי בקונספציה, אבל הוא גמיש מספיק כדי להגמיש את הקונספציה. זה הכי כיף. זאת אומרת, קמת היום בבוקר, לא תבשל גדי בחלב אימו. אתמול הסברתי לא תבשל גדי בחלב אימו, זה שאסור לאכול גדי עם חלב. היום קמתי בבוקר, אמרתי, וואח, איזה צ'יזבורגר ככה. לא תבשל גדי בחלב אימו, הכוונה דווקא גדי עם חלב של אימא שלו ספציפית. אבל חלב אחר ברור שמותר, מי אמר שאסור. אתמול הסברתי אחרת, כי אמרתי שזה איזשהו משהו שקשור לאכזריות ולכן זה כללי. לא, היום אני מסביר ככה. אבל זה באמת ככה קרה הרבה יותר ברור. עכשיו, אין לנו היום דוגמאות כאלה אותנטיות, אבל כן, ככה הם היו. זה מה שהוא אומר. האם, כאילו, קרי שעושה בתשובה, האם אפשר להתחתן איתו בלי הגיור? שאלה קשה, היום זה קרה. כן, אני רואה, נראה לי שביביע עומר, רב עובדיה אומר שכן, אבל אם אנחנו אומרים שקראי מולדה לפי אבא שלו, אז כמה מישהו קראי אין מסורת. יש פה שתי בעיות. יש פה שאלה האם הם יהודים. מה שטוב בקראים בהקשר הזה, זה שהם התחתנו רק בינם לבין עצמם. זאת אומרת, הם שמרו על הקהילה שלהם, אז לא התערבבו שם שהם לא יהודים. שזה אגב גם סוגיה מעניינת, למה קרה, למה אתם לא מכניסים משהו אחר. בסדר, זה עניין, יש פה ודאי עניינים תרבותיים שנכנסו פנימה, וחלק מהם היה לשמר את השם. אפשר לסמוך על זה? מי בדק את זה? אז הרב עובדיה עשה על זה עבודת מחקר רצינית מאוד. בימיו, הוא היה גר במצרים, היה שם הרבה קראים, והיה בתחילת המדינה, גם היום בארץ יש כמה קהילות כאלה. שתי קהילות, לא בחולון ירושלים, משכן. אשדוד, לא, אשדוד. היום יש קראים, קראים. בחולון, של חנים את עצמם קראים? בתי ספר רגילים. והרואים התנגדו שם. קיצור, הרב עובדיה למעשה, הוא אומר, יש לו כמה סברות שם, אבל הוא אומר שהם צריכים לקבל על עצמם דברי חברות, כאילו הם צריכים להחליט שהם, יש איזה, יש פרוצדורה כזאת, שהם באים בפני איזשהו רב, שהוא מוסמך לעניין הזה, שהם מקבלים על עצמם שהם שומרים מצוות כאורתודוקסים, ואז הם יכולים להתחתן עם כדת משה בישראל. אבל כן, הרב עובדיה חקר את זה והתיר, שוב, הבעיות היותר קשות הרי, צריך להבין שבחינה הלכתית יש פה סיבוך. אם אתה אומר שהם לא יהודים, זה הכל יותר פשוט, אז תגייר אותם, אז זה הכל לא בעיה. אבל אם אתה אומר שהם יהודים, והם התחתנו, והתגרשו, ולא התגרשו כדת משה בישראל, אז הילדים שלהם ממזרים, אז אתה יכול להתחתן איתם בכמה. אבל הם לא התחתנו כדת משה בישראל. אפילו חסרתו השלמה. זה השאלה, שם השאלה מתחילה. אז הרב עובדיה מוכיח שבאמת הנישואים שלהם לא היו נישואים. כי לא היו שם ילדים קשרים, הם היו מביאים בני משפחה, זה חלק מהקטע שלהם להביא ילדי בני משפחה כעדים. אין החינם ממישהו שהוא עד והוא לא מקבל על עצמו תורה שבעל פה הזו ממילא. זה עוד סברה שהרב עובדיה דן בה גם שם, נכון? אני אומר, הם רשעים בכלל, ואז הם לא קשרים לעדות. בסופו של דבר זה כתפיים רחבות מאוד, כי בזה הוא בעצם גרם לזה שלא היו שם ממזרים. כי אם אתה לא אומר ככה, אז יש לך ממזרים. אגב, אותה סוגיה הרב עובדיה דן בה ממזרים. מה זה ממזרים? אבל לא כולם, אבל... לא כולם, אתה יודע, אבל יש שם אחוז גבוה, צריך לדון, יש פה הרבה כללים, אנחנו דנים בזה בעניין הספקות פה, אבל אחוז גבוה. אותו דבר עובד עדיין לגבי האתיופים, האם, כן, לאורך כל השנים שהם חיו בלי שהעם ישראל פגש אותם, מה היה שם בתי דינים, לא היה שם בתי דינים, איך הם התחתנו, איך הם התגרשו, אז יפה לפי זה יכול להיות שיש שם הרבה ממזרים, גם שם, כלומר, כל הוא חקר את הטקסים, הוא אמר, מבחינה הלכתית לא היה שם שום דבר, לא היה נישואין, לכן הם כולם בעצם נולדו מפנויות. כן, ממזרים. כתפיים, כן? בקראים, השאלה, כאילו, הם היו חיים בישראל ואז היו מחלוקות וזה היה לך. אצל האתיופים, השאלה היא מלכתחילה, לא מה שקרה באמצע. אז הרב עובדיה סובר שההוכחות הן מספיק ודאיות, לפחות על, שוב, יש פה גם בתוך האתיופים, יש את הפלאשמורה ויש את ישראל, לא כל אותו אחד, אבל הרב עובדיה בפשטות סובר שמוכח שהם כן היו חלק מעם ישראל מלכתחילה. באמת פוסקים אחרים, הרב אליהו למשל... אבל הדיון הוא היסטורי, הוא הלכתי. הוא היסטורי הלכתי, כי היסטורי זה לא 100% היסטורי בהקשר הזה. זה לא רק תביא לי DNA שהם היו כאלה, או תביא לי הוכחות היסטוריות שהם היו כאלה, זה דיון בתוך ההיסטוריה בקריטריונים ההלכתיים. עכשיו, מה הקריטריונים ההלכתיים שאני מצריך כדי להוכיח שהם נחשבים יהודים? הרב עובדיה, המסקנה שלו הייתה שהם פוסקים אחרים, שאמרו שבאמת הם צריכים להיות לחומר, בגלל הדבר הזה, בגלל הספק הזה. והם עשו בסוף, או... הוא
עקרונית בזמן מבצע משה, היה פסקה של הרבנות הראשית, הייתה שנעשו גיור לחומה, והרבה שאלו עשו. ומי שלא עשה? תלוי, מאיפה הוא עלה, מה הוא עלה, באיזה שלב, בגדול, יש גם היום, כל מישהו מבין העדה האתיופית שרוצה להתחתן, צריך לעבור תהליך של לעבור דרך אחד מרבני העדה, לקבל אישור שהוא מכיר את המשפחה שלו, שהוא יכול להתחתן. כמו הבירור יהדות שעושים ל... הבג"ץ רוצה לבטל את זה. הבג"ץ רוצה לבטל באופן כללי הכל. בין היתר גם את זה. אתה עשו בירור לעיראקים ולמרוקאים ולזה? מה זאת אומרת? באים לעיראקים, מעצבנים אותו. הוא מתעצבן. הוא מתעקש, סימן שהוא עיראקי, הוא לא מתעקש. רואים איך הוא מכין את המאכלים שלו, היום הוא מכין את המאכלים של עיראקים. אבל באופן פשוט, סתם, נראה לי שהלחץ הקומוניסטי בברית המועצות יותר חריף כדי שיהיה יותר הצלחה. הדבר הוא שלא היה מסמכים, אין מסמכים. כל מי שעבר במלחמת העולם השנייה ואת ברית המועצות, הרבה רוב לא היה להם מסמכים, זה הבעיה. כל מי שהגיע מעיראק ממקומות כאלה, היה להם מסמכים, היה להם כתובות של ההורים שלהם, היה להם מסורת, הם גם הגיעו כקהילות, עם פנקסי קהילות, זה היה דברים הרבה יותר פשוטים. פה מטפטף לך יהודי, מטפטף לך יהודי, מטפטף לך יהודי, הוא לא... הוא הגיע מפה, הוא הגיע משם, הוא... כן, במקומות כאלה היו, היה גם איזה קבוצות של יהודים שהגיעו ממקום כקהילה, העידו אחד על השני, כל המציאות היא אחרת, אבל כן, היה תהליך שצריך לראות. אחד מגיע, זה שולחן עורך בן עזר, אחד מגיע, אומר, אני יהודי. זהו, אתה מאמין לו? לא חושבת. תהליך. אבל מי להגיד שאתה מאמין לו? חוץ מזה של מה, למה שהוא רוצה להגיד שהוא יהודי, אבל... לא, זה מה שאתה אומר, זה הווה אמינה, הוא מחייב את עצמו עכשיו בהרבה דברים. אבל אם הוא חילוני, הוא חייב את עצמו לכאורה בכלום. לא, עדיין הוא חייב את עצמו, מבחינה הלכתית לפחות הוא חייב את עצמו. בסדר, אבל אין שום אף כמיני מציאות. לא, אם הוא יודע שעכשיו בגללך הוא נדפק עכשיו, כי הוא יודע שעכשיו למשל הוא חייב להתחתן כדת משה בישראל במדינה שלך, הוא מעדיף להיות גוי. אלא מה, הצד שני תגיד, שהוא שר קליטה, הוא מרוויח שר קליטה. אבל היום על פי חוק השבות הוא לא חייב להיות יהודי בשביל לקבל את הסל קליטה. הוא יכול להיות נין של יהודי. לא, סתם הוא רוצה להתחתן עם מישהי מהאוניברסיטה. נכון. זה יותר נוח להגיד את זה. אז טוב, אז פה מתחיל הדיון. יש פה דיון הלכתי, מתי כן, מתי לא, מתי אנחנו מאמינים לו, מתי אנחנו לא מאמינים לו, באיזה סיפור. שזה סוגיות שלמות, שכן ארוך, שכן ארוך. כרגע שמואלי זה לא אותו דבר. איך משהו חנור לך יש שתקים מזה? סימן ד' שואל על מה? על איזה מקרה? הבירור יהדות, כי זה משהו שנראה שלא היה בלבות קודמים. יש עכשיו בית דין שיושב בלבוב. מגיע עכשיו יהודי, שהוא בכלל הגיע מפטרסבורג. איך אתה יודע מי הוא? מה הוא עושה? אז שם הוא מתחיל? אז שם השאלה? האם עכשיו אני צריך שיעידו לי עליו או לא צריך שיעידו עליו? ואנחנו צריכים איזה שהם הוכחות של יהודי, אז מתי צריך? איך צריך? זה הדיון, אבל כן, הדיון הזה היה... הדיון הזה היה רלוונטי כל הדורות, כן? הדיון הזה. זה היה כבר גמרא, כן? הגמרא מתחיל בגמרא, אחרי זה יש כמה נוכלן בזה הלכה למעשה. יש בזה מחלוקות ראשונים מקצה לקצה, עד כמה צריך לברר או לא צריך לברר. אנחנו בלמד ח' בשורה החמישית. ואם נמצאים מסכימים, כי אני נמצא שהקראים מסכימים ביניהם, נדע כי הם קיבלו מאחד או מרבים שקדמו, וראוי שנבקר אותם על ההסכמה. פתאום אתה מוצא חמישה קראים שעושים אותו דבר. אתה אומר לו, אפ, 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 מה זה? אתה אומר לו, ככה אבא שלי היה עושה. מה זה אבא שלי היה עושה? מה, יש לך מסורת? מה, אתה משוגע? מה, אתה אורתודוקסי? שם שמור. ונאמר להם, איך הסכמתם במצווה פלונית? והדעת נוטה בדברי השם אל פנים רבות. והם יאמרו שכך הייתה דעת ענן. ענן זה אחד מחכמי הקראים הראשונים, תראו, גם בלודיש, גם אני חושב בקראים, הבתי כנסת, בקיצור, הבתי כנסת של הקראים זה ענן, הרבה פעמים קוראים לזה על שם ענן בן דוד, זה היה אחד מחכמי הקראים. או בנימין, או שאול, או זולתם, חייבה אותם טענת המסורת ממישהו יותר קדמון ויותר עיקרי במסורת. רצוני לומר, החכמים, לפי שהם רבים, והם יחידים, והקש החכמים נסמך על קבלה מהנביאים, והם הקש גרדה ותו לא, והחכמים מסכימים, והם נחלקים, והחכמים דבריהם מן המקום אשר יבחר השם, ואפילו היה דינם כשם גרדה, היה ראוי לקבלו, וההם אינם כן. כן, הוא צוחק עליהם קצת, והוא גם כאילו מחזיר את זה ומחבר את זה חזרה להסתכלותנו. וגם הם מתחילים לייצר איזושהי מסורת, שככה קיבלנו, ככה היו עושים אצלנו.
עושים אצלם, זה כבר לא קראות נשמעת, הם מזייפים בקראות שלכם. ומי ייתן וידע מה תשובתם בשאלת החודש הזה? מה זה מה השאלה בחודש הזה? תאריכים. מה זה החודש הזה? חודש הזה לכם ראש חודשים, על איזה חודש זה נאמר? לא כתוב שם. ואני רואה שמעשיהם הם בעקבות הרבניים שלהם, בעיבור אדר באדר, סליחה, הרבניים שלנו, בעיבור אדר באדר, ואחר כך הם מערערים עליהם בראיית המולד בתשרי. איך צמתם צום כיפור בתשעה בתשרי? הלא יבושו. והם לא ידעו האם זה החודש אלול או תשרי כשעיברו, והאם הוא תשרי או מרחשוון כשלא עיברו. והאם לא אמרו, אני התובע, ומה לי כאחשוש מהרטיבות? מה זה המשפט הזה? אני התובע, ומה לי כאחשוש מהרטיבות? משהו שיש את הבעיות קטנות כאשר יש את הבעיה כבר? כן. אני תובע, מה אכפת לי שאני נרטב? אני תובע, זה הרבה יותר גרוע. אנחנו לא נדע אם חודש תשרי או מרחשוון או אלול, ואיך נערר על מי שאנו הולכים בעקבותיהם ולומדים מהם, האם אתם צמים בתשיעי או בעשירי מימי החודש? כאילו, יש פה איזה סמטוחה, רגע, אתם כן סומכים על איזה חשבון של מתי מתחיל החודש? אז אתם לא סומכים על החשבון. אתם כאילו רוצים להגיד, אנחנו סומכים עליהם, אנחנו עושים כמוהם, מעברים אדר באדר, כלומר, מוסיפים עוד אדר לשנה. אנחנו, שזה לא כתוב בשום מקום שצריך דווקא את אדר להוסיף בעיבור השנה. מצד שני, אנחנו לא סומכים עליהם כשהם אומרים שאלו למשל הוא עכשיו מלא, ולכן יום כיפור זז יום אחד קדימה. פה זה לא, פה זה טוב לכם, פה זה לא טוב לכם. זה עובד. אמר החבר, תורתנו קשורה בהלכה למשה מסיני, או מן המקום אשר יבחר השם, כי מציון תצא תורה ודבר השם מירושלים, במעמד שופטים ושוטרים וכהנים וסנהדרין, ואנחנו מצווים לשמוע מהשופט הממונה בכל דור, כמו שנאמר, ולשופט אשר יהיה בימים ההם ודרשת והגידו לך את דבר המשפט, ועשית על פי הדבר אשר יגידו לך מן המקום אשר יבחר השם, ושמרת לעשות וכל אשר יאוך, ואחר כן, והאיש אשר יעשה בזדון, לבלתי שמוע אל הכהן וגומר, ומת האיש ההוא וירתע הרע מישראל, השווה את המרי כלפי הכהן והשופט, לחמורות שבעבירות, ואומרו וירתע הרע מישראל, ושמח לו בכל העם ישמעו ויראו ולא יזידו עוד. ומה עושים למי שלא שומע על החכמים? למה? כי הוא פוגע במבנה הזה של האחדות של תורה שבעל פה. אז זה קצת קשה, כי נראה לי סיכום, זה ראש השנה, שלא יבואו את החודש כמו צריך, ואז אמרו, תבוא עליי בעצם יום כיפור. הוא חולק עליו, הוא חולק עליו אם יום כיפור זה היום. זה שניהם חכמים. שניהם, זה היה... אצל הקרים כולו? דיון בבית דין, זה בדיוק מה שאתה אומר, היה לזה. היה דיון בבית דין. רבן גמליאל שהנשיא קבע שזה יום כיפור, רבי יהושע בא אליו ומקלו ותרמילו, פונדתו, ביום כיפור שחל להיות בחשבונו. למה? כי הוא אמר, יש לי ללמוד שכל מה שעשה רבן גמליאל עשו, בדיוק המשנה ששם היא מראה... שכל מה שעשה מה? רבן גמליאל עשוי. המשנה אומרת, תביא שנייה מסכת ראש השנה. זה מה שצריך לעשות? הדיון, זה בדיוק המקור לדיון, שאם לא נגיד ככה, אז אתה מעבר את כל התוקף של בתי הדינים מימות משה רבנו ועד היום. ולכן אתה חייב לקבל את דברי... אבל אחר כך הוציאו אותו מהניסיון בגלל הדברים האלה. בסדר, זה עוד סיפור, זה סיפור שקשור לקושי להכיל את דעותיו של רבי מנדיאל. אבל בוודאי שהנקודת נמצא... אולי הסמכות היא שזה רק הוא מחליט? לא, קודם כל לא מרפי הוא מחליט, ברור שיש סנהדרין, יש בית דין, יש דיון, יש דרכי הדיון. כתוב כאן ככה, המשנה מתחילה במחלוקת ביניהם, שהיה לו דמות צורות בכותל שבהן מראה את הידיעותות ואומר, כזה ראית או כזה, כן, איזה ירח ראית, מעשה שבאו שניים ואמרו, ראינו בשחרית במזרח וערבית במערב. אמר רבי יוחנן בן נורי, ידי שקר, לא יכול להיות, אי אפשר לראות אותה ירח שהוא יהיה בשחרית במזרח ומערבית במערב. כשבאו ליבנה, קיבלן רבן גמליאל. ועוד באו שניים אמרו, ראינו בזמנו, וליל עיבורו לא נראה, וקיבלן רבן גמליאל, עוד פעם קיבל אותם. אמר רבן גמליאל, אמר רבי דוסה בן הרכינס, ידי שקר, אך מעידים על האישה שילדה ומחר קרסה בן שינה. אמר לו רבי יהושע, רואה אני את דבריך, ולכן אני חולק על רבן גמליאל. שהלך לו רבן גמליאל, גוזרני עליך שתבוא אצלי במקלך ובמעותיך ביום הכיפורים שחל להיות בחשבונך. הלך ומצאו רבי עקיבא מצר. רבי עקיבא פוגש את רבי יהושע, רואה שרבי יהושע מבואס. אמר לו, יש לי ללמוד שכל מה שעשה רבן גמליאל עשוי. רבי עקיבא אמר לו, תדע לך, כל מה שרבן גמליאל אמר עשוי. למה שאני אמר, אלה מועדי השם יקרא יקרות אשר תקראו אותם.
בין בזמנם, בין שלא מזמנם, אין לי מועדות אלא אלו. בא לו אצל רבי דוסה בן אלקינס, אותו רבי דוסה שהביא את המחלוקת פה, כן? עוד אין לי מועדות אלא אלו. מה שהם קובעים? בא לו אצל רבי דוסה בן אלקינס, אמר לו, אם באים לנו לדון אחר בית דינו של רבן גמליאל, צריכים לנו לדון אחר כל בית דין ובית דין שעמד מימות משה ועד עכשיו, שנאמר ויעל משה ואהרון נדב ואביהו ישבים מזקני ישראל, ולמה לא מתפרשו שמותם של זקנים? אלא ללמד שכל שלושה ושלושה שעמדו בית דין אל ישראל, הרי הוא כבית דינו של משה. נטל רבי יהושע מקלו ומעותיו בידו, והלך ליבנה אצל רבן גמליאל ביום שחל יום הכיפורים להיות בחשבון. הוא יצא לו יום אחד לפני כן. אז הוא בא בתת שלו, מגיע לרבן גמליאל כשהוא עובר איסור תחומי, כשהוא עובר איסור טלטול. לא, ביוד שלו ובתת של רבן שלו, גמליאל. תת, כן. עמד רבן גמליאל ונשקו על ראשו. אמר לו בו בשלום רבי ותלמידי, רבי בחוכמה. אומר לו רבי רבן גמליאל בשביל אתה יותר חכם ממני. תלמידי שקיבלת את דבריי. אבל אני נסה סנגל. ואני מחליט. למה אני מחליט? כי ככה התורה שלנו בנויה. לפי המבנה הזה שבו יש סנגל. ככה דיין? כביכול גם אם יש טעות. כביכול. בין בזמנן, בין שלא בזמנן. אלה הם מועדיו. המשנה, חז"ל דורשים את זה על המילים, תקראו אותם, אל תקראו אותם אלא אתם. אתם אפילו שוגגים, אתם אפילו טועים, אתם אפילו שוגגים, אתם אפילו מזידים. בא לפיכם, אפילו אם עשינו ונחשב ואומרים, יאללה, בוא נקבע את התאריך יום אחרי, סתם בשביל הקטע. אבל זה לא, בדין הזה, לא? בדינים אחרים זה לא. שאלה טובה. זה מופיע בהרבה דברים שהאמירה לא רק מתארת מציאות, אלא יוצרת מציאות. נכון, זו סוגיה מאוד מעניינת ומורכבת קצת גם, כמה זה ככה, יש על זה הרבה דיונים וכל מיני ראשונים ואחרונים. איפה אנחנו אומרים, איפה לא, האם זה רק פה, האם זה בעוד מצבים, מה זה המצבים, עד איפה הם מוגבלים. נגיד באמת בגיור, מה שמוחלט נגיד לצורך העניין הרבנות בזמן הזה, מתקבל כיהודי, זהו. נכון. ואגב, בית הדין יש לו סמכות. אז למה הם לא מקלים? יש לבית הדין, מקלים, אתה לא יודע כמה. גם להם יש כללים. ובאמת אגב יש מצבים שבהם בית הדין יכול למפרע להגיד שהגיור לא תופס. מאוד נדירים המצבים האלה, אבל בית הדין יכול לבוא ולהגיד. גילינו, זה לא שהוא יגלה אחר כך, שהוא יגלה כשל בשעת קבלת המצוות. גילינו שבעצם הגר הזה עמד, שאלנו אותו, אתה רוצה לקבל עליך מצוות? הוא עמד כזה עם אצבע מאחורי הגר, אמר לנו כן. ובלב הוא כל הזמן אמר לעצמו, מה, נראה לכם שאתם רוצים לקבל את המצוות שלכם? אני משוגעים. ואם זה בלי אצבע? יש הרבה שעשו את זה בלי אצבע. רב, זה קשה להגיד את זה. יש מלא נראה לי גרים שאומרים אם אתם רוצים לקבל את המצוות, אומרים כן, ולא מקבלים את המצוות. מה, אני מחילונים אחרי זה. למה לא מפקיעים להם את היהדות? שמה יראה תשובה, זה נראה לי, שמה יראה תשובה, כאילו, אתה לא מוכן. לא, היה בתור גוי, זה לא טוב. זה לא פשוט, זה לא פשוט באמת, אבל בית הדין, התפקיד שלו זה לזהות באותו זמן מה קורה אצלו בלב, באותו רגע. לא לאחרי זה. אז באמת, זו סיטואציה לא פשוטה. אבל זה רק בית הדין יכול להפקיע, נכון? גם אם אני ראיתי אותו, שהוא נהיה חילוני שנייה אחרי שהוא יצא מהבית דין, מבחינתי זה לא נקרא, הוא יהודי. חכה לחבר שלו, עם שיזבורגר, תקווי בשבת. ביום כיפור שחל בשבת, לפי חשבונו. מכירים את הבדיחה הזאת, יש בדיחה כזו מפורסמת שעל איזו ישיבה בירושלים, שהיה שם איזה בחור שהיה בתהליכי גיור. עכשיו הוא כבר היה בישיבה, הוא היה כולו דוס לגמרי, אף אחד לא ידע, פתאום איזה חבר שלו אומר לו, מה, שמעתי שאתה מתגייר, מה, איך זה? אמרו לו, כן, כן, אני פותח לחגיר. אמרו לו, אבל איך, הרי כתוב שגוי ששבת חייב מיטה. אז אתה חייב חלל לשבת במשהו. ואני רואה אותך בשבת, אתה... הכל מתנהג כרגיל. אז אמרו לו, כן, אבל יש לי מפתח בכיס. אז אמרו לו, מה זאת אומרת, אבל יש עירוב. הוא אמר, אתה סומך על העירוב? קיצור, זה סוגיה, סדר. בוא נשאיר אותה לעניין. אני ממשיך בהמשך בעמוד הבא. זאת, כל עוד קיים הסדר של העבודה והסנהדרין, ושאר הכיתות אשר בהן נשלם הסדר, והדבק בהם העניין האלוקי, בלי ספק, שימו לב, אומר פה משפטים מאוד מאוד חשובים, אם בנבואה ואם בסיוע והשראה כמו שהיה בבית שני. ולא תיתכן,
אצל שכמותם לא קנוניה ולא הסכמה. אין דבר כזה שסנהדרין עושים קומבינה. סנהדרין יש להם השראה אלוקית. ובזה חויבה מצוות המגילה והפורים ומצוות החנוכה. היה אפשר לנו לומר, וציוונו על מקרא מגילה, ולהדליק נר חנוכה ולגמור את העלה ולקרוא ונטילת ידיים ומצוות עירוב וזולת זה. ואילו היו מנהגינו נוצרים אחר הגלות, לא היו נקראים מצוות ולא היו טעונים ברכה, אלא היה נאמר עליהם שהם תקנה או מנהג. כלומר, כשהיה סנהדרין, הסנהדרין הם הכוח שלהם היה על ידי זה שהיה להם דבקות בעניין האלוקי, בנבואה או בסיוע והשראה, ולפי זה, זה שיטת המהר"ל, בהמשך, רבי יהודה הלוי, בהמשך נראה שזה לא מוסכם על כל הראשונים, אבל הוא כאילו רוצה להגיד, הם היו הגילוי של דבר השם בעולם, שהאיר בהם, וממילא כשהם קבעו, אתה יכול להגיד, אשר קידשנו במצוותיו. כן, הרי חז"ל שואלים, איך אנחנו אומרים על הדקת נר חנוכה אשר קידשנו במצוותיו? הרי הקדוש ברוך הוא לא ציווה. אז שני תירוצים, תירוץ אחד, כמו שהוא אומר פה, כן, על השופט אשר יהיה בהם מהם, כוח שהיה, תירוץ שני של אביך ויגיד לך זקניך גם מולך, לא משנה, לא ניכנס כרגע, אז יש להם את הכוח כאילו להמשיך את התורה, לייצר עוד המשך של התורה בתוך המציאות של העולם. ורוב מצוותינו נסמכות אל משה, הלכה למשה מסיני, וכך ראוי כי עם שהיה פטור מלטרוח במזונות 40 שנה, לא בלבוש ולא בדירה, והם רבים כאשר הם, משה נמצא עמהם והשכינה אינה עוזבת אותם. הוא כבר ציווה אותם מכללי מצוות, יעלה על הדעת שלא ישאלו במשך הזמן על פרטיהם ויעתיקו פירושן ופירותיהם? כן, הרי הם נמצאים עם משה 40 שנה והם כבר מקיימים מצוות, מה, הם לא שאלו את משה איך עושים את זה? ברור שבמהלך החיים במדבר התפרטו המצוות על ידי משה רבנו בעצמו. הגיע אחרי מתן תורה, הגיע ראש השנה הראשון, יום תרוע יהיה לכם. שאלו את משה רבנו, איך עושים? מה צריך לעשות? מקם עג'ם או מקם עג'אז? אמר להם משה רבנו, מקם פורד, ברור. והרי אנו רואים מאמר והודעת, או הודעתי את חוקי האלוקים ואת תורותיו, והוא כבר אמר להם באחרונה, כי היא חוכמתכם ובינתכם לעיני העמים אשר ישמעו את כל החוקים האלה, ואמרו רק עם חכם ונבון הגוי הגדול הזה. ומי שרוצה להחזיב, זה הפסוק, הביט אל הקראים, ומי שרוצה להגיד שהם לא עם חכם ונבון, תסתכל על הקראים, ומי שרוצה להצדיקו, יביט אל חוכמות המשנה והתלמוד, והם מעט מהרבה מהחוכמות הטבעיות והאלוקיות והלימודיות והגלגליות, ויראה שראויה להם התפארת על כל העמים בחוכמותיהם. וקצת מצוותינו מן המקום אשר יבחר השם בתנאים הנזכרים. כן, אחרי משה רבנו יש גם קצת מהמצוות במקום אשר יבחר השם, הוא כבר שרתה הנבואה בבית שני כ-40 שנה. הוא כבר שיבח ירמיהו עליו השלם מנבואתו את אנשי בית שני ואת חסידותם וחוכמתם ויראתם. ואם לא נקבל מהם, ממי נקבל? והרי אנו רואים מה שנחקק אחרי משה והיה למצווה, כמו שלמה אשר כאשר קידש את תוך החצר ועשה עולות בזולת המזבח, ועשה חג שבעת ימים ושבעת ימים. כן, שלמה המלך עושה חנוכת הבית, מעריך בעצם עושה חג ארוך שם. ומה שתקנו דוד ושמואל מסדר המשוררים בבית, והיה לחוק תמיד, ומה שעשה שלמה במקדש, ומה שחיסר ממה שעשה במשה במדבר, ומה שקבע עזרה לקהלו בבית שני בשלישית השקל, ומה שהעמידו במקום אהרון רצפה ותלו לפני הפרוכת, מפני שידעו כי אהרון גנוז שם, כל הדברים האלה הם דברים שהשתנו בין זמן מתן תורה וזמן משה רבנו לבין הזמן שאחריו. שואל על זה מיד הכוזרי, איך זה מתיישב עם זה אם לא תוסף עליו ולא תגרע ממנו? איך יכול להיות שיש פה שינוי? איך יכול להיות שדברים נראים אחרת? אמר החבר, שימו לב עכשיו, זה משהו ייחודי של רבי יהודה הלוי, לא נאמר זה, פסוק הזה לא תוסף עליו ולא תגרע ממנו, לא נאמר זה אלא להמון, כדי שלא יחלשו מסברתם ויתחכמו ויקבעו לעצמם מצוות מהיקשיהם כמעשה הקראים. הוא מזרז על הקבלה מן הנביאים אחרי משה רבי עליו השלום, מן הכהנים והשופטים, כמו שאומר בנביא, נביא הקים להם וגומר ודיבר עליהם את כל אשר הצווינו, ואמר על הכהנים והשופטים שיש להישמע למשפטם. ונמצא מאמר לא תוסיפו על הדבר אשר אנוכי מצווה אתכם ולא תגרעו ממנו, רוצה לומר מה שציוויתי אתכם אבו על ידי משה ומה שציוויתי על ידי נביא מקרבך מאחיך לפי התנאים המקיימים את הנבואה, או מה שהסכימו עליו הכהנים והשופטים מן המקום אשר יבחר השם, כי הם נעזרים בשכינה, ולא ייתכן שיסכימו על דבר החולק על התורה לפי שהם רבים, ולא ייתכן להם דמיון שווא לחוכמתם הרחבה זו שהיא ירושה להם והטבעית והנקנית, מפני שאמרו שעל הסנהדרין לדעת את כל החוכמות, ובייחוד מאחר שזה מעט שנסתלקה מהם הנבואה ומה שעומד במקומה מבת קול וזולת זאב.
אומר רבי יהודה הלוי, באמת לא תוסף עליו ולא תגרע ממנו, זה אנחנו, פשוטי עם. אבל בית הדין, כמו שנביא, יכול כמו שמשה רבנו עוסק בתורה, ככה בית הדין, הם יכולים להמשיך את רוח התורה. לא יכול להיות שהם יחלקו על התורה, לא יכול להיות שהם יבטלו משהו מהתורה, אבל להוסיף, כמו כל הדוגמאות שהוא הביא בפסקה הקודמת, כן? כי הפסוק לא תוסף עליו אותו ולא תגרע ממנו, לא חל עליו. ונניח שנודה לקרעים... זה כל המצוות דרבנן בעצם? נכון. מזה? הוא רוצה להגיד אפילו בדברים שהם יושבים על דאורייתא, יש להם יכולת פעולה. אבל זה כבר לא דאורייתא. זה לא תוסף עליו. אתה בא וטוען שיש פה מצווה. טוען שיש מצווה דאורייתא. טוב, זו שאלה איך אנחנו מגדירים את זה באמת. זה קצת איזה מחלוקת גם בראשונה. עוד שנייה נראה קצת את דברי הרמב"ם הזה. ונניח שנודה לקראים במה שהם טוענים עלינו אודות מובן הביטוי ממחורת השבת. ועד ממחורת השבת, כן, יש מחלוקת הכי ידועה. מתי מתחילים לספור את העומר. אז אנחנו אומרים מחורת השבת, הכוונה מחורת הפסח. אנחנו אומרים מחורת השבת, הכוונה השבת, יום שבת. שהוא מיום ראשון. ואז נאמר שאחד השופטים או הכהנים או המלכים הרצויים, אם דעת הסנהדרין וכל החכמים ראו כי הכוונה של המספר הוא אמנם ייתן 50 יום בין ביקורי קציר שעורים וביקורי קציר חיתים, ושמירת שבעה שבועות הם שבע שבועות תמימות. ונתן לנו משל ביום הראשון מהשבוע, כי אומר, אם תהיה התחלה מאחל חמש בקמם יום ראשון, הרי הם הסתיימו ביום ראשון כדי שנקיש ממנו. שאם תהיה התחלה מיום שני, הסתיימו ביום שני. ואחל חרמש מסור, אחל חרמש מסור לנו כאשר נראה שהוא ראוי שנתחיל בו לספור ממנו, ונקבע זה שיהיה יום שני של פסח. ואין בזה סתירה לתורה. והתחייבה קבלתו לתורה מפני שהיה מן המקום אשר יבחר השם התנאים הנזכרים, ואולי היה זה בנבואה מעת השם יתעלה, והדבר אפשרי, ונהיה נקיים מריב המריבים. אומר החבר, כן, יש מצב כזה שבו חכמי ישראל, על פי הנבואה ששרתה עליהם, או רוח הקודש, או בת קול, או איזושהי השראה אלוקית, הם הסבירו את התורה, וזה רצון השם, לפי הרוח ששרתה עליהם. וככה הם פסקו הלכה, ולכן הם הוסיפו מצווה. הוא מביא פה, תסתכלו בצד, למי שיש את החוזר את הזה, הוא מביא פה בצד, למטה בהרחבות, הקבלה מן הנביאים, מן הכהנים השופטים, רבי יהודה הלוי קובע שלושה יסודות בפסיקת ההלכה. א', אפשר לפסוק על פי נבואה ורוח הקודש, ב', איסור בל תוסיף נאמר רק להמון, כלומר מי שאינו נביא ומן הסנהדרין, ג', סמכות הסנהדרין להוסיף מצוות היא רק ביושבם בלשכת הגזית בזמן שבית המקדש קיים. לכאורה אין כוונת רבי יהודה הלוי לומר שציווי זה מקבל תוקף של מצווה דאורייתא, שחיובו מדרבנן. הרמב״ם חולק על שיטת רבי יהודה הלוי, א', פסיקת הלכה היא רק על פי סברה ולא על פי נבואה, ב', איסור בל תוסיף אמור גם לחידוש מצווה מדבריהם, ולכן גם אם זה דרבנן, אי אפשר להוסיף, אפשר להרחיב סייג מצווה מסוימת, אתה לא יכול לחדש מצווה, אתה לא יכול להגיד יש מצווה חדשה מדברי חכמים. איך הרמב״ם מסביר את חנוכה ופורים וכולי? זה לא מצווה מהתורה. בסדר, אני אומר שאסור להוסיף מצווה. להדליק נרות. זה בזמן הצ'קליסט הגדולה. עדיין, זה לא מן התורה. זה יסוד מעל עליו. אז הרמב"ם יגיד, או שיש לזה יסוד בתורה, זה מבוסס על משהו שהתורה מצווה להודות ולכן זה, או שהוא יגיד שבאמת אין לזה תוקף של מצווה כל כך חזק, אפילו לא כמו מצווה דרבנן, אלא תקנה ומנהג. אז זה משהו אחר. אז אנחנו מברכים. שאלה טובה, האם אפשר לברך על התקנה או המינה? זו שאלה שעולה מתוך הדבר הזה. אנחנו נעצור פה, נמשיך בנזרת השם בנדר, ופעם הבאה חזק וברור.